אוקיי, אז יש לכם משכנתה ויש לכם דירה חדשה שהרווחתם ביושר. ואז עוברות השנים ונהיים עסוקים, והמשכנתה הופכת להיות חלק משגרת החיים. אבל משכנתה יכולה להיות דינמית. אפשר לקחת ממנה פסק זמן, לקבל הלוואה נוספת, או למחזר אותה. כלומר, לשנות את שילוב מסלולי המשכנתה, את תקופת ההלוואה ועוד. בקיצור, חשוב מאוד שתנהלו את המשכנתה, כי היא צריכה להתאים לכם גם בעתיד. אז מה חשוב לבדוק לאורך זמן? את עצמכם. האם רמת ההכנסה שלכם השתנתה? קידום שצפוי להגיע? ילד? שינויים אישיים יכולים להוביל לשינוי במשכנתה. למשל, אם נולד לכם ילד, אולי תרצו לצמצם את ההחזרים החודשיים? בדקו גם את הסביבה. האם השתנה איזשהו פרמטר כלכלי? אולי המדד ירד? אולי הריבית השתנתה? אם כן, כדאי לבדוק אם יש מסלולי הלוואה אחרים שמתאימים לכם יותר בעקבות השינויים. איך בודקים? אם המשכנתה שלכם משולמת מחשבון בבנק לאומי, אתם יכולים לבדוק את היתרה שלה ולעקוב אחרי ההחזרים החודשיים דרך אתר האינטרנט או דרך אפליקציית לאומי. ואם אתם רוצים לדעת יותר פרטים, כמו מהם מסלולי ההלוואה שלכם, מה גובה הריבית, או כמה יעלה לעשות שינוי, מומלץ לטלפן כוכבית 60-62. נציג במרכז השירות הטלפוני ישמח לענות. חוץ מזה, אנחנו בלאומי למשכנתאות דואגים לעדכן אתכם בדואר לפחות פעם בשנה על מצב המשכנתה שלכם. כמובן, תמיד כדאי להתעדכן בשינויים בשוק, במסלולים, ולראות מה חדש, בקליק, באתר לאומי למשכנתאות. כי בסופו של דבר, הכי טוב להיות עם האצבע על הדופק. משהו אחרון, למרות שאין כמו להיות בבית משלך, כל אחד צריך מדי פעם חופשה.